על צום גדליה, שאנחנו שמים כבר 2500 שנה על צדיק רבי גדליה בן אחיקם, שבוודאי היה צדיק עליון, אבל יחד עם זה היו עוד הרבה צדיקים עליונים שנספו במהלך השנים, נרצחו על ידי אויבים או על ידי יהודים, ואין אנו צמים עליהם. אז מה זה שונה? אנחנו חייבים להבין למה, כי יש הרבה צומות, והצומות מטרתם לעורר בתשובה. גאון מווילנה ומעשה רב טועים אנשים שצמים ועסוקים בכל מיני דברים במקום לעשות תשובה. הצום מאפשר לעשות תשובה. אדם משוחרר מן הגוף, אדם אוכל, זה עושה אותו גשמי. חז"ל אומרים, אדם נבון ילבב, אדם לפני שהוא אוכל יש לו שתי לבבות, לב של יצר טוב, לב חומרי, לב רוחני. אחרי שהוא אכל יש לו לב אחד, מרשה, הוא נעשה חומרי. האוכל עושה את האדם לא חומרי. אז לא נאכל? מדי נאכל? לא נאכל זולל וסובל, אבל נאכל. אבל זה עושה אותנו חומרי. גדולי עולם, יש להם מה שנקרא בזוהר קרבה דמחלה, קרב האוכל. כשהם אוכלים הם נלחמים לשמור על הזוך הפנימי שלהם כדי שהאוכל לא יאכל אותם. מובא בספר אורות הקודש כהרגילו. אנחנו אנשים פשוטים, יש לנו ברכת המזון, כמובן גם הם ברכת המזון. ברכת המזון מרומם, כלומר אמנם אכלנו באופן גשמי, אבל ברוך אתה השם, מזן את הכל, יותר מזה, על הארץ, על הארץ, על המזון, על ישראל, יותר מזה, בונה ברך המה, ירושלים, אמן, יותר מזה. אם כן, התענית מסלקת מאיתנו את הגשמיות ועוזרת לעשות תשובה. אבל על מה לעשות תשובה? אם יש ארבע צומות, סימן שצריך לעשות תשובה על ארבע דברים. זה ארבע צומות, אבלות על החורבן. יש גם תענית אסתר, יש גם יום הכיפורים, יש שמוסיפים צומות, מנהג קבוע, ערב פסח, יש ערב ראש השנה, יש ראש השנה. כי אם כל ארבע צומות זה אותו דבר, אז למה צריך ארבע צומות? צום אחד. תשובה על השאלה על גדליהו בן אחיקם, שסך הכל הוא אדם לא ידוע. מי שלמד, עזרא, נחמיה, לא כל הוא מכיר. אם לא, הוא לא מכיר. תשובה, כתוב במשנה ברורה
שמינו אותו לאחר החורבן, מינו אותו על הפליטה הנשארה, ונכבטה גחלת ישראל הנשארה. כלומר, גדליהו בן אחיקם, הוא לא היה ממש מלך, אבל קיבל מינוי על ידי מלך בבל, מקיים מין עצמאות חלקית, כמו שבטעות נתנו לערבים, נכון? מה? אוטונומיה. הייתה לנו אוטונומיה מסוימת. גדליהו בן אחיקם זכה להערכה של שלטון בבל, גם ירמיהו הנביא. לא שירמיהו הנביא היה בעד בבל, אבל השם אמר לו, תגיד, עכשיו צריך להתנע לבבל. ולכן הייתה לנו אוטונומיה מסוימת. אוטונומיה זה יותר טוב בכלום, אבל נשכח שמזמן יהושע בן נון עד הקמת המלוכה על ידי דוד לא הייתה לנו מלכות. הייתה לנו אוטונומיה של שבטים מפוזרים. והרבה פעמים כל שבט בשביל עצמו, ושבטים לא באו לעזור לשבט אחר במלחמה. דבורה הנביאה, אור ומרוז, שלא באו לעזרת העם והגיבורים. ראובן, משמוע שריקות הדרים, יש לו ולטם בקר, לא באו. כל שבט בשביל עצמו. ולפעמים כן באו. אז דבורה הנביאה שיבחה אותם. כל בנים לא הייתה לנו מלוכה, אלא שבטים מפוזרים עם אוטונומיה. הראשון שהעיז לזעזע זה שמשון, והוא יחל להושיע את ישראל. הרג במותו יותר ממה שהרג בכל חייו. אחר כך בא שאול המלך, לחם במסירות נפש עצומה, אבל נפל בקרב. אחר כך בא דוד, לחם וניצח, עשה הרבה מאוד מלחמות. התחיל בזמן שאול, שהיה נושא כליו, בעוזרו, בראש הצבא, אחר כך המשיך. אז מה זה שווה אוטונומיה? זה שווה הרבה. מתוך האוטונומיה הגענו למלכות. אי אפשר להגיע למלכות יש מאין. זה עמל רב. למה לא? כשהוא יכול לעשות נס, נרסיסים לעם. כן, כשהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל ככה גזרה חוכמתו. הוא לא עושה ניסים על כל צד ושען. ושכיבוש הארץ יהיה בדרכים אנושיות. כמובן, עם סייעתא דשמיא, וגם היו ניסים, נפלו אבנים, בית חורון, לא יכול להיות, בסדר. אבל הניסים הוברגו על המאמץ האנושי. חוץ מיריחו, שלא לחם, מסתובב, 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 נפל. אבל זה רק פתיחה. מלחמת העי נפלנו מלחמת העי. המלחמה הראשונה שלחמנו ממש נפלנו. וכן, האוטונומיה זה לא מלוכה, אבל זה מעין מלוכה.
ובעזרת השם, באוטונומיה, נתחזק ונקים מלוכה. הגחלת, זה בדיוק גחלת. גחלת זה כבוי, נושבים, האש פורץ. גחלת של מתכת בשבת, מותר לחבות, אסור לחבות, אנשים לא רואים, דוחים על הגחלת, עלולים לחבות, איזה כדר אבים. לא מתמינים בשבת, לפני שבת, בדבר מוסיף חום, פן יתמין ברמץ, שזה אפר עם גחלים, והוא עלול לחטות בגחלים. יש גחלת, אפשר להדליק שוב. אין גחלת, אין מה לעשות. נכון, גם נהרגו לאלפים, אבל בעיקר גלות. קורה שנהרגים במלחמות רחבם וירבם, בקרב אחד נפלו חצי מיליון. זה נורא ואיום, אבל זה לא גלות. זה מלכות ישראל עם צרות נורא. אבל פה נגמר. הפירור של שלטון נמחק. שמה תאמרו, אבל בבית שני היה לנו שלטון. אם כן, זה לא הלך לאיבוד. לא. בהתחלה אוטונומיה. קורש, אוטונומיה. אחר כך הציקו לנו עד מעט. כי הפרסים נכבשו על ידי היוונים. טוב, מרד החשמונאים. ברוך השם. אבל מרד החשמונאים לא יחזיק הרבה זמן. כבר רבו ביניהם, מלכי החשמונאים, ועם האויב, ועשו הסכמים על הרומאים. זה נפל. ודאי זה דבר גדול מאוד. אכן מדליקים נרות חנוכה וכו', אבל זה חול. יש שיטות בראשונים שבית שני זה לא היה גאולה. זה היה קצת גאולה. גאולה בעלמה. כך כותב רבי חסדאי קרסקס בספר אור השם. כך כותב הרמב"ן, פקידה באלמה. הרבה פעמים שואלים, איך אנחנו יודעים שעכשיו לא יהיה חורבן? כי התורה והנביאים הבטיחו על גאולה. אבל כבר הייתה גאולה, לא היה חורבן. אז נגמר. לא הבטיחו שתי גאולות. ושבגאולה ראשונה חורבן, גאולה השנייה לא חורבן. לא, הגאולה הראשונה זה לא גאולה. רמב"ן, פקידה באלמה. עכשיו זה הגאולה השנייה. זה פקידה באלמה. למה השם עשה פקידה באלמה? זמני? קודם כל. גם דבר זמני שווה. כן? למה עכשיו? למה עכשיו זה לא פקידה באלמה? כי עכשיו זה לא אוטונומיה שיש לנו, זה מדינה, וזה מדינה עם צבא חזק מאוד, וזה מדינה שאנחנו לא רבים בינינו. כן, כמה אידיוטים רבים פה ושם, אבל זה לא שתי מדינות, זה לא שתי מדינות. רבים, ועד חיסון נגד חיסון. אמרתי, יש לי הצעה. במקום לריב, נקים שתי מדינות. אחת בעד חיסון, אחת נגד חיסון. לא, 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 זה אף אחד לא רוצה. זה לא ממש רב. אז אנחנו מאוחדים.
ועלו לארץ מיליונים. גאולה שנייה, לעומת הגאולה שלנו, זה גרושים. אבל גם גרושים זה שווה מאוד. תן לי 5 שקלים שקנה לחם. 5 שקלים זה לא שווה כלום. או שאני אתן לך מיליארד או כלום. אז תן לי מיליארד, אין לי. אני גם 5 שקלים. איך מכירים מחלוקת? קדושה ראשונה, קדושה לשעתה, לא קדושה לעתיד לבוא, קדושה שנייה וכו'. הרב עד אומר, ברמב"ם הלכות בתבחירה פרק ו', שקדושה שנייה לא קדושה לעתיד לבוא, כי כשעזרא בנה בית המקדש, הוא ידע שזה זמני. הוא ידע. אז למה הוא עשה זמני? כבר דיברנו. למה אדוני רופא שיניים אתה שם לי סתימה זמנית ולא סתימה קבועה? חמסה בנו. סתימה חס וסתימה קבועה. מתי? עוד 2,000 שנה סבנית. אם כן, זה היה זמן. כך סוברים ראשונים, הרמב"ן פקידה באלמה, רבי חסדאי קשקש, וגם הרב קוק. במהלך האידאות. בית שני, נשימת אוויר אחרונה. משל לבן אדם שבאויב אומר אתה שבוי. תן לי להתארגן בבית. תן לי לומר שלום לאשתי, תן לי לקחת ספרים, תן לי לקחת בגדים, תן לי לקחת. בסדר, כך, כך. נשימת אוויר אחרונה. והתכוננות לגלות. בית שני זה הכנה לגלות כדי שלא נחלה בגלות. זה נס שלא קלינו בגלות. אבל הנס הזה מבוסס על ההכנה הזאת. איזה הכנה זאת הייתה? כמה הכנה? קודם הכינו לנו תלמידי חכמים, לא כלל ישראלים, כן כלל ישראל, אלא פרטים. איך קוראים לזה? תלמידי חכמים. הוא רב שלי, אולי הוא רב של הישיבה שלי, אבל הוא לא כלל ישראלי. אין כלל ישראל בגלל. מפוזר ומפוחד. הרבנים, בזמן בית ראשון, היו רבנים כלל ישראל. עכשיו שרים רבנים גלותיים. אבל זה אלבון גלותי. אלבון לא אלבון לא מעניין אותנו. שרים רבנים גלותיים. אמר ירמיהו הנביא, נושיהו המלך, אנא תקים ישיבה מיוחדת, נכשיר את הלוויים להיות רבני גלות. כל זה מוסבר בריחות, בהקדמת הנציב, לשלטות רב החי גאון, הקדמת קדמת עמק. 60 עמודים, אבל אפשר לקרוא את זה מהר, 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 זה לא למדנות מסופר, סיפור. חבנים גלותיים, תלמידי חכמים גלותיים, רבי שמעון בר יוחאי, שכתב ספר הזוהר. בספר הזוהר הוא כתב איך מקימים מדינה, איך מנהלים מדינה, איך מקיימים מצוות במדינה. זה כתוב בספר הזוהר? לא ראיתי. אתה לא ראית, כי זה כתוב בצורה נסתרת. ואפשר לדעת מישהו יסביר לנו, כן? מי? הרב קוק. בסוף מהלך אידאות, מה שאני מסביר לך פה, איך עושים תחיית האומה במהלך אידאות, ובכלל כל ספר אורות, זה היה גנוז בספרי תורה. כי לא הגיע הזמן. אתה רוצה להסביר ליהודים ברוסיה ובגרמניה מה זה מדינה?
שילכו לעזאזל עם המדינה שלהם. לא הגיע הזמן. עכשיו הגיע הזמן, אני מסביר לך. מה אמר רבי שמעון חי? איך מנהלים מדינה? מלכות. זה ספר אור. אז רבי שמעון חי הכין. משל למה הדבר דומה? העיר נופלת בידי האויב. אנשים מתבצרים למעלה למעלה. לוקחים את הדגל, מורידים אותו, חותכים לעשר חתיכות, כל אחד שם על הלב ובוכים. יום אחד הם חוזרים, מרד, זורקים את האויב, מקימים את המדינה, מקבלים עצמאות. כל אחד מוציא את החתיכה שלו, תופרים אותה, ומרים את הדגל. מרגש. זהו. רבי שמעון הרי חתך את הדגל לחתיכות, הטמין בספר הצורה. והרב קוק תפר את הדגל בחזרה, אז הכינו רבני גלות, קדושת הפרט. בית ראשון, מהלך האידאות, קדושת הכלל. בית שני, תמיד דוד המלך, קדוש ושאול המלך, עשה, יושפט, חזקיהו, יהושע בן נון, ידברה נביאה, עוד הרבה. בית שני, קדושת הפרט. תלמידי חכמים, צדיקים מופלגים. מה שנקרא, חרדים. חרדים זה תלמידי חכמים של פרט. וזה לא טוב. זה מעולה. זה נפלא. בית שלישי, כלל ופרט. פרט וכלל. פרט וכלל ופרט. פרט וכלל ופרט. כלל ופרט וכלל. כלל שצר לפרט. פרט שצר לכלל. כל היוצא מן הכלל. לא ללמד על עצמו יצא. אלא ללמד על הכלל כולו יצא. עיין סידור או להתריה. בית שלישי, נראה בית שלישי. הרב אבן סל סובר שצריך לבנות בית שני. לא שלישי, שני. זה לא בעצם, זה לא, אבל... לבנות בית המקדש, צריך נביא... לא, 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 לא. זה לא שאני בונה בית שלישי. אני משפץ בית שני. וכדי לשפץ בית שני, אני לא צריך נביאים, אני לא צריך. עובדה. יהושע בן חנניה ניסה לשפץ את הבית, ולא הצליח. בפועל הוא נגד, כי זה יעשה צרות, אם האויבים יעשו לנו מלחמה. אם אתה בונה בית המקדש, זה יעורר מלחמה, פיקוח נפש, דוחה בניין בית המקדש. עד כאן השיטה שלו. בית שני. אנחנו לא. בית שלישי. מתי? לא יודעים. הבית שלישי זה כלל ופרט כלל. מוסבר במהלך האידאות. אם כן, הבנו שמה שכתוב במהלך האידאות, בית שני זה נשימת אוויר אחרונה לקראת הגלות. זה הכנה לגלות. שכחתי. מבוכת נצר הוא הגלה את יוחניה מלך בבל. יוחניאם שלנו. מרדכי יהודי אשר גלה עם הגלות אשר גלתה עם יוחניאם מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. הוא הגלה את יוחניאם. מה זה גלות יוחניאם? המלך. מלך כזה גם חדשוש. אבל מלך. אלא הייתה פה תסיסה. מה עשה נבוכדנצר? הגלה את כל האצולה. המלך, השרים,
הרבנים, כל האנשים החשובים הגלה. אמר עכשיו יהיה פה שקט. א', הוא טעה, לא היה פה שקט. עשינו מרד גם בלעדם. ב', הם הקימו שם ישיבות בבבל. וכשעם ישראל הגיע לבבל, קיבלו אותם בבגדים לבנים, איך קוראים לך? משה מוסקוביץ', רחוב פלוני, ישיבה 2, חדר 8. איך קוראים לך? חיים זרביב, אותה ישיבה, חדר 4. קיבלו את כולם. אחרת, היינו נמחקים בגלות. יודעים מה זה גלות? יודעים מה זה מהגרים? מהגרים, הדור השני נמחק לגמרי. כי ההורים לא יודעים לטפל בהם. זה גם נס, הדבר הזה. הכנה שעשה נבוכדנצר בטעות. כן, מה רצה לשאול? אתה מקשה קושי על הרב נבנסק. אל תקשה קושי על רבנים. אתה תקשה קושיות על הרב נבנסק. כך אתה קצת צריכים לתקלות קושיות גם עליי. זה שיטתו. פיקוח נפש. מלחמה. החרדים הם יש להם אידיאל גדול פיקוח נפש. הם צודקים, הם צודקים. אבל צה"ל דוחה פיקוח נפש. אבל צה"ל זה לא בראש שלהם. מה בראש שלהם? כשיהיה לך בראש, כל מה שיש בראש שלהם, תוכל להיות ראש כל הישיבות, בסדר? יש להם דברים אחרים בראש. זה... ודאי שצה"ל דוחה פיקוח נפש. אפשר לעשות מלחמה בלי פיקוח נפש. ואמר לאויב, רגע, רגע, רגע. למה אתם יורים? פוס. אז אפשר ככה. מלחמה. כן. לפי שיטת? לא, לא, לא. ודאי הוא מאמין בבית שלישי. אבל אמרתי, בית שלישי צריך נביאים, צריך הרבה תנאים. אבל איך אז הוא בונה בית? הוא לא בנה שלישי, הוא בנה שני. שני זה שיפוץ. אם אתה רוצה לבנות קומה נוספת למעלה בישיבה, אתה יודע כמה אתה צריך אישורים. אולי הנכד שלך. אבל אם אתה רוצה לשפץ, אתה לא צריך אישורים. ובישיבה הזאת, ברוך השם, פעם יש פה סדק, פעם יש פה סדק, משפצים ומגדלים. על זה נאמר, סדק, סדק, תרדוף. זה מבטא ספרדי. מה יש לך לגבי מה? לגבי בית המקדש, שני או שלישי. לגבי המקדש שלישי, צריך נביאים. צריך הרבה תנאים, אין לי שיטה מיוחדת. עוד לא הגיע הזמן של בית שלישי. הרב אומר, קודם להקים מלכות ישראל. אמנם, אנחנו שמחים שיש לנו מדינה, אבל זה עוד לא מלך. אחר כך למחוז את המלך. אנחנו שמחים שצה"ל שומר עלינו, אבל יש לנו עדיין כמה מאות מיליונים אויבים וכמה מיליארדים שעוזרים להם, צריך לחסל אותם פעם אחת ולתמיד. ואז נבנה את המקדש. מתי זה יהיה? זה... אחרי השיעור. אפשר לסיים את השיעור. כל זה היה קושייה. כבתה גחלתם של ישראל. אבל היה בית שלי, לא, זה לא, זה לא גחל. זה נר קטן. זה פנסקיס. זה לא. כתוב בשולחן ערוך. הרואה הרי יהודה וחורבנם מברר, קוריאה ומברר. אומר הבית יוסף, מה זה בחורבנם? שלטון גוי. אם יש עיר חרבה
משלטון יהודי, לא נראה רבע, לא יודע, אנשים עזבו, לא קורה. אם יש עיר בנויה לתלפיות תחת שלטון גוי, קורה. זה נקרא חורבן, אומר רבי יוסף, סימן תף קוף סמך. אומר רבינו הרב ציודה, הרואה הר הבית חרב, לא קורה, כי זה שלטון ישראל. נכון, הוא חרב, אבל זה שלטון שלנו. ואם היה בית מקדש קיים תחת שלטון גויים, לא יודע, כבשו, קוראים. זה חידוש של הרב ציודה. על יסוד הבית יוסף. אבל זה מה הנושא שלנו. זה כדי להסביר מה זה כפת גחלת. ולכן, על זה אנחנו מתאבלים. על זה שעבדה לנו השיטה. אם כן, יום עצמאות זה קצת תיקון של צום גדליה. כי חזרנו לעצמאות. עונה! חצי עם ישראל עדיין בגלות, עצוב לו. וחלקים עצומים של עם ישראל הם בגלות, אבל הם התבוללו, אבל הם יהודים. ולך תמצא אותם. משיח ימצא. אתה תביא את כל החמישה מיליון שיודעים שהם יהודים, והשאר, לא יודע כמה זה השאר. 10 מיליון. מיליארד? לא יודע. תשאיר את זה למשל. אנחנו, התחלת. ומכאן לשאלה מאוד קריאה. מה זה חשוב? אני רוצה לשאול את זה. היום ודאי יותר טוב מגחל. אז? נחבטה גחלת, עכשיו יש גחלת, אבל זה לא מספיק גחלת, צריך בניין שלם כדי, אני יודע מה, לבטל את הצום, להפוך את הצום לימי שמחה. כתוב בנביא, הימים האלה יהיו ימי שמחה. אבל עוד לא, עוד חסר הרבה. חצי עם ישראל הוא לא בגחלת, הוא בגלות, הוא לא בדרך לכאן. ואמרתי, ואולי יש פי 10 שמתבוללים, אבל הם יהודים, רק הם לא יודעים כבר שהם יהודים. כן, מי רוצה לשאול? נכון, נכון. לא, כי באותה שאלה שהוא שואל, זה מלכות ישראל? זה עוד לא, אנחנו בדרך. לא קיצוניות לומר זה שום דבר, זה מדינת הכופרים, זה מדינת השטן. ולא קיצוניות אחרת לומר, כלומר חילונים, זהו. הכל שלם בתכלית השלמות, הגענו למה שרצינו, רק איזה, פה ושם איזה בורג קטן. הם לא צודקים, הם לא צודקים. אנחנו באמצע הדרך, או רבע או שני שלי, שלא יודע. שהעם יהיה מתוקן או שהמלכות יהיה מתוקן? מה? מלכות מתוקנת. מה זה מלכות מתוקנת? זה מלכות על פי דבר השם. זה נקרא מלכות מתוקנת. אם כי מלכות הרישה שהיה לנו הרבה פעמים, זה לא גלות. זה מלכות הרישה. זה לאין ערוך יותר טוב מגלות. יש גם חרדים אומרים. עכשיו זה עדיין גלות. ובמדינת ישראל זה עדיין גלות. כי זה מלכות הרישה. קודם כל הם לא רשעים, עזוב אותם. ב' מלכות הרישה זה לא גלות.
אף פעם לא אמרו אף נביא שמלכות הרשע היא גלות. זה רשע, צריך עונש, בוודאי, זה לא גלות. גלות זה אובדן העצמאות. אבל המלכות השלמה זה לא יכול להיות מלכות הרשע, או כמו היום מלכות חלשה. מלכות צריך לחזק את הכלכלה, צריך לחזק את הצבא, צריך לחזק אחדות האומה, צריך לחזק את התורה, את הקדושה. רוצה עוד רשימה כדי שיהיה לך מה לעשות? היה בחור אחד, הוא עלה לארץ, הוא הלך לקיבוץ, זה אני, ואמר, חבר'ה, זה לא פייר. גמרתם להקים מדינה, ולא השארתם לנו שום דבר מה לעשות, כי נוער אוהב לעשות. אחר כך ראיתי שנשאר מה לעשות. הייתי מלחמת ששת הימים, ועוד ועוד, טעיתי. תודה חבר'ה, שישארתם לנו דברים, מה לעשות. אז הדורות הקודמים אוהבים אותך, אישור לך דברים מה לעשות. אחרי זה תתנוון ותשכב כל היום על הדשא מיואש. טוב, אז יש עוד הרבה מה לעשות. אבל אנחנו עכשיו שואלים שאלה יותר קשה. מה זה חשוב? אז יש כן מלכות, יש לא מלכות. העיקר יהודים צדיקים, יראי שמיים מקיימים מצוות. מה זה משנה? אתם יש שיעור שלם, זה מלכות. עדיף שלטון ערבי, וכולם צדיקים. מאשר שלטון הכופרים, כמו שגורם הזה, ולא צדיקים. ואנחנו אומרים, חרדים של החרדים, יש הרבה גוונים של חרדים. ככה אמרה אגודת ישראל. לא רוצים להקים מדינה, לא רוצים, לא צריך. זה סתם מלחמות. אנחנו נעשה הסכם עם ירדן, שתהיה פה מדינה ירדנית. אנחנו נעזור להם להקים מדינה ירדנית. ותמורת זה, הם יתנו לנו לקיים תורה ומצוות, ללמוד תורה בשקט. היה להם שגריר, פרופסור ישראל יעקב דהן. זה לא דהן ספרדי, זה דהן הולנדי. הוא היה לו מוכשר, ידע המון שפות וזה. הוא היה שגריר שלהם. הציונים ניהלו קשרים להקים מדינה, והם ניהלו קשרים להקים פה מדינה ירדן. בסוף ההגנה רצחו את פרופסור ישראל יעקב דהן, ואז הוא נהפך קדוש. הרב ישראל יעקב פישר, שהיה ראש העדה החרדית, זה על שמו, צדקו שרצחו אותו. למה? כתוב, לא תרצח. אז מה נעשה? תיתנו לו סתירה, לא יודע מה. לא, לא, לא לרצח. אסור לרצח. נוסף לך. גם אם לא היינו רוצחים אותו, העדה החרדית, האיגודה, היו זורקים אותו. למה? כי הוא היה אדם מאוד מורכב. היה אגודה והיה פושע. אבל לא ידעו שהוא פושע. הוא כתב שירים בהולנדית. כמובן, אגודה לא מבינים הולנדית. גם אני לא. אולי הרב שנור יודע הולנדית. כי בבלגיה לא מדברים הולנדית. חלק הולנדית, חלק צרפת. לא ידעו הולנדית. ובשירים שלו הוא כותב. ביום אני אוחז בתפילין. ומה אני אוחז בלילה במיטה? מתבייש לומר, מה הוא אומר. אני מבטיח לכם שבעדה החרדית זורקים בן אדם החוצה בשביל פחות מזה. היו זורקים אותו.
אותו תורגם לעברית בידי. כלומר, א', אסור לרצוח, ב', זה לא מועיל לרצוח. מסקנה, אנא לא לרצוח. אבל קמה המדינה, איי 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 איי, עצבן את האגודה. אמרו האגודה, היא תיפול, היא תיפול, היא תיפול, כי זה שטן ולבלבל, זהו, אבל היא לא נופלת. אמרו האגודה, טוב נו, בינתיים נשתף איתם פעולה. הרי גם בפולניה שיתפנו פעולה והיו נציגים יהודים בסם הפולני. אז גם אנחנו יהיה לנו נציגים בכנסת לטובת יהודים ירד שמיים. עד כאן אגודה. אז היה פילוג באגודה, נטורקרט אמרו, לא, אנחנו לא משתפים פעולה איתם, כי הם השטן. הם לא משתפים פעולה. לא מקבלים ביטוח לאומי. לא מקבלים, איך זה נקרא, קופת חולים. לא הולכים ללדת בבתי החולים. לא, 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 לא. זאת אומרת, אין עקבי. שום דבר. עם ממשלת הכופרים. מעשה שטן בו. אבל הרוב זה אגודה. ולאט לאט. גם, תוריתרת, לא הולכים לכותל. היה פעם אחד הלך לכותל, פילוג. כי הכותל זה כיבוש. הציונים, הכופרים. זה הולך יחד, ציונים כופרים. הוא הלך בסתר וגילו אותו, בלגן. אבל למה? מה אכפת לנו? שיהיה פה שלטון ירדני. מה אכפת לנו? איך יהיה פה? נקיים מצוות. אנחנו צריכים לעסוק בפוליטיקה ובלכלוך. שהם יעסקו בפוליטיקה. עשו מה שהם רוצים. ויש דגם כזה? תיסו לאמריקה, יש דגם כזה. היהודים לא עוסקים בפוליטיקה, עוסקים במה שהם רוצים, והשלטון מתעסק. אז יש אחד מגיל שקורא לו טראמפ, אחר כך מגיל אחר שקוראים לו ביידן. איך אומרים בישיבות, זה טריפה, זה נבלה. אנחנו עוסקים בתורה וכל. אנחנו נעשה פה, כמו אמריקה. אמריקה ירדן, אמריקה, אמריקה. מה זה משנה? עד כאן דברי החרדים. טוב להם שם. יש ישיבות, יש כשרות, יש כל מה שאתה רוצה. אבל הם טועים. מי? כל אלה. כי ריבונו של עולם ביקש להקים מדינה. וזה כתוב בתורה. היא אומר שם השם מאוד רבי ישראל ולקיים ממדינה. מלך. מלך. זה מדינה, לא? זה מלך השחמט. או מלך הנפט. או מלך הגמרא. מן מלכי רבנן. לא. מלך זה מלך. וכתוב בתורה מלחמות. מלחמות במה? מלחמות בשחמט. לא, מלחמות, מלחמות. ונהרגים במלחמה. מה? מה הם? כשיבוא משיח. למה לא? כשיבוא משיח. כי כל לא כתוב בתורה כשיבוא משיח. אתה לא פטור, אתה חייב לי 100 שקל כשיבוא משיח. איפה כתוב בתורה שאתה פטור ממצווה בגלל שאין משיח. אין דבר כזה. מה זה משנה? הרמב״ם איגרת תימן. לא, איגרת קידוש השם. בצפון אפריקה גזירות האלמוחידים. או שאתה מתאסלם או שהורגים אותך ואת הבן שלך שמים בבית יתומות מוסלמי. מוסלמי. כלומר הוא אבוד. יותר מאוחר, הערבים, כשרצחו יהודים, אבל את היתומות לא לקחו, שמו את היתומות, יהודים לקחו את היתומות,
וגידלו אותם בבית יתומות, ישיבות, שיצאו תלמידי חכמים. קראו לזה בן יתום תלמיד חכם. ראשי תיבות בניתח. בניתח. הוא לא אבותם. זה בניתח. הוא בניתח. אותו דבר. אז היו יהודים שהתאסלמו, יהודים שמתו, זה בלגן שלם. איגרת. אבל יש לי פתרון שלישי. במקום להתאסלם או להרג. שני פתרונות לא טובים. לעלות לארץ. רעיון מבריק. לצאת מפה, לברוח מפה. אז אנשים אומרים לו, ודאי לברוח מפה. אנחנו כשיבוא המשיח נעלה לארץ. אומר הרמב״ם, אני לא רואה איך זה פותר את הבעיה. אתה יכול לומר מהבוקר עד הערב כשיבוא המשיח נעלה לארץ, בינתיים או שהורגים אותך או שמסלמים אותך. אז מה זה מועיל האמירה הזאת? מי שאומר כך, אומר הרמב״ם, אני עולה לארץ כשיבוא המשיח, חוטא ומחטיא את הרבים, כי זה לא מבטל את השמד. אז אפשר לומר, אנחנו נצא למלחמה כשיבוא משיח. ובינתיים יהרגו את כולנו. לא, הם חמודים. אני מכיר את החמודים האלה. הרגו 6 מיליון יהודים החמודים האלה. ומוחמד הרב, אגב מוחמד רוצח גדול. הרג יהודים, ערף ראשם, זרק אותם בבורות, אנס נשותיהם, לקח את הילדים לעבדים. לעומתו, החמאס. הם חמודים, הם כאלה עדינים. יודעים למה? חינוך. אנחנו מחנכים אותם. יודעים איך מחנכים אותם? עם 9 מילימטר, 15 מילימטר, 80 מילימטר, תלוי. יש חינוך פשוט, יש חינוך עמוק. לפי הצורך, החינוך יותר חזק. זה חינוך, וזה משכנעים אותם. ששכנוע 9 מילימטר, שכנוע 6.5, יש כל מיני שכנועים. אנחנו משכנעים אותם ומשתכנעים. רואים? פתרון. טוב. נחזור לדברים יותר רציניים. לכן ריבונו של עולם רוצה שיהיה מלכות. אבל למה הוא רוצה שיהיה מלכות? הוא אמר, אנחנו נעשה. אבל למה? מה זה חשוב? מה זה חשוב? נגור באמריקה, נגור פה תחת שלטון ירדני, או שלטון אמריקאי, נוסיף עוד כוכבית לזה, לדגל אמריקאי. תשובה. שכחת בשביל מה ריבונו של עולם ברא את העולם? בשביל מה ריבונו של עולם ברא את העולם? בשביל מה? כן, בשביל מה? בשביל מלכות השם בארץ. נדרש את התחומה בגין השתמודעה כדי להתוודע בעולם. מובא בספר התניא כמה פעמים. הקדוש ברוך הוא ברא עולם כדי להיות מלך. מלך. והיה השם למלך על כל הארץ. והיום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. בשביל זה הוא ברא את העולם, כדי להיות מלך. רצה לברוא עולם. כדי שיהיה פה אדם צדיק, פה אדם צדיק, פה אדם צדיק. חבל על כל הבלגן על פני כדור הארץ. ייתן לכל אחד כוכב. כמו בנסיך הקטן. כל אחד יש לו כוכב. כמה יש כוכבים בשביל החלב? 100 מיליארד. כמה יש אנשים בני גדול הארץ? 8 מיליארד. כל אחד יקבל 100 מיליארד. 100 מיליארד. 120 כוכבים. אחד חלבי, אחד בשרי, אחד פרווה, אחד שמיטה, אחד הכשר של הרב מחפוד, עכשיו הכשרת של הרב בלוסלופסקי, אחד עם בית כנסת,
אחד עם בית כנסת שהוא לא נכנס, וזהו. במקום זה, 100 מיליארד כוכבים, הוא לקח 9 מיליארד אנשים, לחץ פה. באמת, באמת. זה לא תכנון, הדבר הזה. זה לא תכנון. אבל הוא רוצה מלך. ולא אנשים מפוזרים פה ושם. לכן דחס כולם. כדור הארץ. הוא רוצה פה להיות מלך. אבל איך יהיה מלך? ישירות. יעשה ניסים. והכל יסתדר פה. בכנסת יהיה ריבונו של עולם לבד. הוא מחליק פקודות. וכולם עושים. הוא יכול. אתה יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הוא רוצה מלכות של בני אדם. אז איך עושים את זה? על ידי מלכות ישראל. מלכות ישראל, מלכות כמו שצריך. ומתוך כך, והיה השם למלך על כל הארץ, מתוך מלכות ישראל. כי כידוע, המשיח הוא ישלוט על כל כדור הארץ. ככה כתוב הרמב״ם, ומשלום ידם, מים עד ים, מן הים עד הים, וקרקר כל בני שת. מה זה כל בני שת? כל המין האנושי. עוד לא, היום. עכשיו בוא משיח. אז ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, והיה השם למלך על כל הארץ. אז זה מלכה ומתחיל במלכות ישראל. לא כל המדינות צריך לכבוש. יהיו מדינות שיבוא אליהן יגידו, שקויה, שקויה, בבקשה, בבקשה, תודה רבה, אנחנו נשמח מאוד. הוא מעולה. יהיו כאלה. מי? לא יודע מי. יהיו כאלה. חסידי אומות העולם. אחד הקים ארגון החסידי אומות העולם, בני נוח, ויש המון. כמה זה המון? 800. טוב, לעומת 8 מיליארד זה המון. נראה, נחכה. זה מה שהשם רוצה. לכן הוא רוצה מלכות. הוא סובל אפילו מלכות הרישה, כמו אחיו ואחז. אחז? למה נקרא אחז? הוא סגר כל בתי כנסיות, כל בתי מדרשות, וחיסל כל ספרי התורה, חוץ מאחד שמצאו אחר כך בנס. סגר בתי כנסיות ומתחיל. רגע, חזקיהו, חזרנו. אני מכיר בית כנסת שהגויים סגרו. אחרי מלחמת ששת הימים חזרנו, מכירים את זה. זה פה. לחיים. חורבן הזה, זה נורא, הדבר הזה. כבתה הגחלת. ונזרקנו לגלות. נכון. הרבה לא מבינים מה שאני אומר פה. חרדים לא מבינים. חילונים לא מבינים, לאומים דתיים, חלק כן, חלק לא. הם אומרים, מה? אתם, במרכז הרב, אתם, מכירים את העלבון? ממלכתי. זה עלבון. לא יודע מה פירוש ממלכתי, לא משנה, ככה מטיפים עלינו. אתם ממלכתי. אתה מוכן לסבור מה זה ממלכתי? ממלכתי זה מי שכל מה שהממשלה עושה אתם מסכימים. כן, ככה אנחנו. ממלכתי, עם כוונה. אנחנו שמחים שיש לנו מדינה. זה הכל. זה לא מכשיר. השורה הראשונה בספר אורות. זה לא כלי. ארץ ישראל. שנוכל לקיים מצוות וכו' וכו'. זה קשר עצמתי, חטיבה אחת
עם עם ישראל, ארץ ישראל. זה דבר אחד, עם ישראל, ארץ ישראל. וכמובן, לא עם ישראל שנמצא תחת שלטון גוי. עם ישראל ששולט על ארץ ישראל. אז על זה צריך לעשות תשובה. טוב, עשינו קצת תשובה, חזרנו לארץ. עוד יותר תשובה. בניין הארץ, עוד יותר תשובה. הקמת המדינה, עוד יותר תשובה. ירושלים, עוד יותר תשובה. מלחמות ישראל. לאט לאט. אנחנו עושים תשובה על החטא הזה שהביא את חורבן הארץ. הדרך עוד ארוכה מאוד, אבל אנחנו בדרך הנכונה. אנחנו נוסעים ברכבת הנכונה, ובריציפים מסתכלים עלינו ואומרים, חבר'ה, קדימה, מי יש ברציפים? לא יודע מה לך לשרת, קדימה, קדימה. רכבת הברית. כאן יש שיר אמריקאי כזה. מישהו אמריקאי פה? לא, לא קצת אמריקאי. רכבת הברית. הקשם קראת איתנו ברית, ואנחנו ברכבת הברית. ונוסעים ונוסעים ונוסעים. אנחנו בדרך הנכונה, לא נבעד, ואני קופסים, אני לא יודעת לכם. בדרך הנכונה. כן, נזכה לעשות תשובה שלמה וגאולה שלמה. עד כאן, בעזרת השם.